אם יש לך דרופ פוט, כנראה שאת הסד הזה אתה חייב לנסות. הוא בעצם סוג של החלאה בין מוצר מדף לבין סד בהתאמה אישית. מתוך מגוון דגמים, חלקם עם פחות תמיכות, חלקם עם יותר תמיכות, אנחנו בוחרים את הדגם שמתאים לך, ועליו אנחנו עושים התאמה אישית של האורך, של ההיקף, כדי שהוא יתאים לך בדיוק למבנה שלך ולצרכים שלך. בהרבה מקרים הסדים האלה יעילים יותר מסדים בהתאמה אישית, שם קודם כל בוחרים על הנייר איזה סד יכול להתאים לך, ורק אז מייצרים אותו, מה שיכול לקחת מספר חודשים, וגם לא תמיד באמת תואם למה שאתה צריך. בכל רכישה של סד אתה תלווה בשני טיפולי פיזיותרפיה, עם פיזיותרפיסטים מתמחים בעולם השיקום. תוכל לתרגל הליכה איכותית יותר עם הסד, וחיזוק שרירים רלוונטיים לשיפור התפקוד. בנוסף, יש לו סגירה מגנטית פשוטה במיוחד, בלי התעסקות עם סקוטשים שנשחקים, ואפילו אנשים עם פגיעה בגפה עליונה יכולים לפתוח את הסד הזה ממש בקלות. תוסיף לזה את המשקל הקל במיוחד והמראה האלגנטי, ותקבל סד שהוא לא פחות ממושלם.